חג שמח! היום אני אדבר על הנושא של הכרפס בליל הסדר. כל שנה אנחנו מתחילים את הסדר בקדש ורחץ כרפס. אחרי הקידוש אנחנו נוטלים ידיים בלי ברכה, ואז לוקחים כרפס, טובלים אותו במי מלח, ואז אוכלים אותו. למה צריך ליטול ידיים על הכרפס? והתשובה היא בגלל טהרה. יש בתורה הרבה הלכות של טומאה וטהרה. לא רק טהרת משפחה, אלא הרבה הלכות אחרות שגם הרבה יותר מורכבות. בנוסף להלכות מהתורה, חז"ל הוסיפו עוד הלכות בתור סייגים, כמו שהם הוסיפו בנושאים אחרים כמו שבת וכשרות, הוסיפו עוד סייגים כדי שלא נעבור בטעות על חוקים מהתורה. ההלכות של הטומאה והטהרה שקשורות למקדש הן הרבה והן מורכבות מאוד, ולכן אני אתמקד היום רק במושגים בודדים, וגם בתוך זה אני אתן רק חלק מהפירוט של ההלכות ולא את כל הפרטים. אז היום נדבר על הנושא של תרומה. בגלל שאנחנו כרגע בדרך כלל טמאים, אנחנו מכירים את הנושא של תרומות ומעשרות בצורה מאוד מעורפלת, כי אנחנו לא מקיימים אותה עד הסוף היום. אבל בעיקרון תרומה זה לקחת חלק מהפירות, כמות מסוימת מהפירות והירקות שלנו, ולתת אותם במתנה לכהן. הכהן שרוצה לאכול את התרומה, חייב לאכול אותה בטהרה. זה אומר שהוא צריך גם לטבול במקווה, גם להיטהר באפר פרה אדומה אם הוא טמא, ובנוסף לכל זה חכמים קבעו שהוא צריך גם ליטול את הידיים שלו אם נטלה. אם הכהן לא נטהר במקווה בפרה אדומה או לא נטל את הידיים שלו ונגע בתרומה, התרומה נהיית טמאה ואסור לאכול אותה, צריך לשרוף אותה. עוד כלל שהוא חשוב בנושא של פירות וירקות זה שפרי או ירק יכול להיות להיטמא רק אם הרטיבו אותו לפני כן במשקה, מים, חלב, דבש, שמן זית, יין. עכשיו חכמים קבעו שלא רק הכהנים, אלא כולם, כל יהודי, חייב ליטול ידיים לפני שהוא אוכל פרי או ירק רטוב. ומכמה סיבות. אחת הסיבות זה שבזכות ההרגל שכולם כבר התרגלו כל הזמן ליטול ידיים לפני אכילה של פירות וירקות רטובים, אז גם הכהנים יזכרו מכוח ההרגל ליטול ידיים לפני התרומה ולא ישכחו בטעות. עוד סיבה קשורה לחשיבות של עם ישראל להישאר בטהרה כמה שאפשר גם בחיי היומיום. במסכת שבת בתלמוד הירושלמי רבי פנחס בן יאיר אומר, טהרה מביאה לידי קדושה. ובספר ויקרא הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ויהיתם קדושים כי קדוש אני. בימי בית שני, חוץ מהכהנים, הייתה גם קבוצה של יהודים שהקפידה לשמור על הטהרה גם בחיי היומיום שלהם ולהישאר טהורים כמה שאפשר. ולכן גם ביומיום היו יהודים שהקפידו לאכול את כל האוכל בטהרה עד כמה שאפשר, ולכן גם נטלו ידיים לפני שהם אכלו פרי או ירק רטוב כדי לא לטמא אותם. למשל, אם השסק יבש, לא צריך ליטול ידיים. אבל אם שטפנו אותו במים והוא רטוב, צריך ליטול ידיים עם נטלה לפני שאוכלים אותו. לגבי ימינו, הרבה מהפוסקים, שבכללם למשל השולחן ערוך או הרב עובדיה יוסף, הם פסקו שאפילו שהיום אנחנו לא יכולים לשמור את כל חוקי הטהרה, עדיין חובה ליטול ידיים לפני שאוכלים משהו שטיבולו במשקה. למשל, אם אנחנו אוכלים פרי או ירק ששטפנו במים והוא עדיין רטוב. או למשל, אם אנחנו טובלים עוגיה בתוך כוס תה או בתוך כוס חלב. או כשטובלים תפוח בדבש בראש השנה. גם היום חובה ליטול ידיים עם נטלה לפני שאוכלים על זה. כמו שנוטלים ידיים על הכרפס בליל הסדר, ככה צריך על כל פעם במהלך השנה. אני מקווה שגם אתם כמוני
תיקחו על עצמכם ליטול ידיים אם אתם טובלים עוגיות בתוך כוס תה או חלב, אם אתם אוכלים ירק או פרי שהם רטובים, אם טובלים תפוח בדבש, שבמהלך השנה גם תקפידו על נטילת ידיים ולא רק על הכרפס וליל הסדר. וביחד נקדם ונחזיר את הלכות הטהרה. הלכות הטהרה שהלכו לאיבוד לפני 1800 שנה, נחזיר כמה שאפשר לחיי היומיום שלנו, ובתפילה שבקרוב ייבנה המשקדש ונזכה לשמור שם על כל חוקי הטהרה כולם. חג שמח!